טוב, אז היום בעצם הולך להיות פיצוי על הסרטון הקודם ש... לא על הסרטון הקודם, על הסרטון שבו עשיתי אנבוקסינג למזלג, ובעצם ראיתם רק קליפ אחד ממני שהתרסקתי, שזה היה על ה... גם יש לנו את ניר כאן, הוא יצלם אותי, שהתרסקתי כאן על הלדג' הזאת מהסמית. עכשיו אני הולך לעשות את זה, ואחר כך אני הולך לעשות פיבל על לדג' שניר בחר לי, ואז עוד תרגיל חדש שאני הולך עם עוד היום. אז הולך להיות יום קשה היום, מקווה שאני לא אשבר, ואז נצלם פה קליפים את השני בחורים הנחמדים האלה. אז... מה זה ליוטיוב? זה לבלוג? לבלוג? פאט! ימין, ימין, אני צריך מנשי! יאוו! אחי, הדבר הראשון המפחיד עברנו. התחלה טובה, עכשיו אני מוכן לפיבל, אחי. ספוט הבא. ספוט הבא. ספוט הבא. נקרא לזה פיבל האימה. רגע, זה לא מפה, זה מפה. נכון. עכשיו תרד למטה, מה שאני רוצה להסביר, שכאילו... נכן הכל טוב ויפה, זה לא גובה. זה פשוט תלוי. זה פשוט שולח מהר למטה, אבל... עברנו את הסמית, אז אנחנו כבר ברצף, נכון. בדיקת זוויות. בני שדפק איזושהי תפייה על התחת. בוא נלך לחקור אותו. מה קרה כרגע? אכלתי חרה. הוא אכל חרה ונפל על התחת. האם עדיין חרה? תבדקו טוב. תכתבו בתגובות. בואו נמשיך. ברגע שעליתי על זה הרגיש נכון, פחדתי שבאופ... הייתה כאילו שנייה, בשנייה הזאת שקפצתי הייתי כזה וואו, נראה לי אני הולך לפספס את זה. ואז ישבתי מושם, זה הפליק מעולה. ראית? אבל אמרתי לך. זה היה צ'יל, כשאתה על זה כבר לא התקף לי, כשאתה קופץ אתה כזה פאק מה אני עושה? רגע, חכה, שומע? בוא נאתגר אותך, קפוץ את התשע. קפוץ את התשע? קופץ, ומה שיקרה יקרה. טוב, יודע מה? סבבה. כן? יפה מאוד. אני פשוט שמח שעשיתי את התשע, אחי. ככה זה נראה. כן, קיצר, זה הגריינד. זה כאילו כמו פיבר רק על הקטן, והגדל, והפג בעצם שזה באוויר. רואים הכל? מה קרה לך? כן. והייתי על זה מלא ניסיון עוד פעם קודמת, אבל עכשיו אנחנו... חתול, אתה מתעשר. אתה צריך לעמוד. הרגל שלך פועקת למטה משום, אני רואה את זה קורה. Oh shit! קח יותר מהירות. מה אמר לך? אה?
עשה? או! כן? קריס קיילי'ס אין דה האוס. Yeah.